ברוכים הבאים, אני ערן אליהו, המנחה שלכם היום, ואתם נמצאים בסטורי 555 בשרשרת גברים, שרשרת הפודקאסטים הקהילתית, ואיתנו נמצא ג'ייסון גולד. עכשיו שלום, ג'ייסון, ברוך הבא, קודם כל, אני תודה שמח רבה, שכאן. טוב להיות פה. באמת שחשבתי לראיין אותך כבר לפני הרבה זמן, והנה ההזדמנות. יאללה. אני אציג אותך בקצרה, ואז מהמם. אתה תציג את עצמך טיפה יותר. אוקיי, אז קודם כל גילוי נאות, ג'ייסון ואני מאותו הכפר, שנינו גרים בקיבוץ שדות ים וחברים כבר הרבה שנים, עם קשר מיוחד שנע גם סביב עולם הגבריות, והנה אנחנו כאן. אה, אז ככה, ג'ייסון היקר הוא איש משפחה וצלם, וגם בעבורה היה גנן, וגם שיוואי, ועוד עוד הרבה מעבר. ואנחנו הולכים לגעת היום בתחום הזה של גבריות, של הורות, של זוגיות. אז ממש ככה בקצרה אולי תספר לנו מי אתה היום. היום אני מרגיש שאני בעיקר אבא, כמו הרבה מהשנים האחרונות. במקצועי אני צלם, אני משתדל גם לעשות את זה כמה שאני יכול, כמה שנכנסת עבודה ואני לוקח אותה, אני מאוד נהנה מזה. צלם סטילס, כן, עשיתי כל מיני דברים בעבר. גם עבדתי בגינון, עבדתי בגיזום עצים, עשיתי הרבה דברים, ואנחנו מכירים גם דרך, אמרת שיוואי, אני לא יודע אם כל הצופים והמאזינים מכירים את המונח, נכון. אנחנו מכירים דרך העולם של ההתפתחות הגברי, עמותת דרך גבר שמפעילה את האירוע הזה שנקרא שיבה, שזה פסטיבל גברים. מה עוד? אני אספר על עצמי. זה נהדר שדיברת על זה כי זה בדיוק המבוא לשאלה הבאה. כן. אז בעצם הקשר שלנו העמיק סביב השיבה, אתה חשפת אותי לשיבה לאותו פסטיבל גברים, אני לא זוכר לפני כמה שנים, אבל בעצם הייתי רוצה לנסות לשמוע אם הייתי פוגש אותך לפני כל העולם הזה של ההתפתחות האישית, ההתפתחות הגברית, ואיזה גבר היית, ולשאול גם בדיעבד איך העולם הזה השפיע עליך, על מי שאתה היום. וואו, זאת חתיכת שאלה. אנחנו, כן. אמרו לנו לעשות את החלק הכי מעניין בהתחלה, אז אנחנו כן. ישר בתוך הזון. אם היית פוגש אותי לפני שגיליתי את עולם הגבריות המתפתחת או ההתפתחות הגברית, זאת השאלה. את מי היית פוגש? כן, ואולי גם אתה יכול תוך כדי גם לספר טיפה על הדבר הזה שנקרא העולם. אולי תעשה לנו איזשהו הצצה פנימה, כי בטוח לא כולם יודעים. אז אוקיי, אז אני אגיד ככה. היית פוגש מישהו שהוא נדמה לי מתמודד בגבורה עם קשיי החיים שמתגלים לפניו, כמו ילדים ראשונים ודברים מהסוג הזה, עבודה, קריירה, זוגיות, אבהות, מתמודד עם זה בגבורה ומתמודד עם זה לבד, במחשבה שזה מה יש וככה זה, מין, אתה יודע, מין מוטואים כאלה שבטח אני לא לבד שהייתי אומר לעצמי את זה, אתה יודע, זה מה יש, אנחנו נתמודד. אפשר לדבר עם האישה, או אולי עם אולי אבא, אמא, אחות, וזהו. התמודדתי הרבה שנים עם אתגרים של, אתה יודע, כשאתה פגשת אותי אז, בזמנו, ילדים קטנים, גידול שלהם, תמיכה באישה עם לידות ראשונות, לידות בית, וההבדל הגדול ביותר שאני יכול להגיד ככה בכמה משפטים, כי זה באמת, אתה יודע, נושא שאפשר להעמיק בו, זה התחושה וההבנה שהולכת ומתעמקת שאתה לא לבד, שהדברים שאתה מתמודד וחווה, יש עוד הרבה גברים שמתמודדים וחווים אותם, שזה, אתה יודע את זה אולי באיזשהו מקום לפני זה בתיאוריה, אבל אתה לא עושה עם זה שום דבר. ברגע שהגעתי לאירועים של העמותה דרך גבר ולשיבה,
אז התובנה הכי גדולה שנופלת עליי זה וואו, כאילו, יש פה המון דברים שחולקים את הדברים ואני יכול לדבר עליהם איתם ולשתף, וזאת הייתה הנקודה המשמעותית ביותר. אחר כך גם להצטרף למעגל גברים ולהבין באמת שיש פה איזשהו משהו שהוא מעבר ושיתוף עמוק ומקשיבים לי ורואים אותי, ואפילו אני יכול גם להגיד מהעולם שלי ולתמוך ולעזור גם מניסיוני, שזה גם לא ידעתי שבכלל אפשרי ומתאפשר. אז תן לנו רגע איזושהי הצצה לתוך הדבר הזה. מה זה אומר גבר שמגיע לאירועים האלה? מה יש שם? כאילו, מה זה אומר גבר שעושה תהליך התפתחותי? תראה, זה משתנה מגבר לגבר. אתה, נכון, אתה שואל אותי על עצמי, כן.